בסרטון הקודם הבחנו בין גרפים מכוונים לבין גרפים לא מכוונים. כעת נראה כמה דוגמאות לגרפים מכוונים ויישומים שלהם. נחזור לדוגמה האחרונה שלנו, קורסים במדעי המחשב באוניברסיטה הפתוחה. הנה רשימת הקורסים כפי שמופיעה באתר הבית של המחלקה. בדוגמה הקודמת תיארנו גרף שצמתיו ייצגו את הקורסים והקשתות תיארו יחס סימטרי. שני קורסים יהיו מקושרים בקשת עם שעות הלימוד שלהם חופפות. כעת נבנה גרף שונה על אותה קבוצת צמתים, כאשר הפעם הקשתות יתארו יחס של תלות. כידוע, לקורסים יש בדרך כלל תנאי קדם, כלומר, קורסים אחרים שחיוני ללמוד אותם קודם לכן. הנה למשל, אם ניכנס לאתר הבית של הקורס מבוא לתורת החישוביות והסיבוכיות, נראה שלימוד שלו מחייב את השלמת הקורסים אלגוריתמים ואוטומטיים ושפות פורמליות. נתאר את התלויות האלה על ידי קשתות שמוכוונות מכל אחד משני קורסים נדרשים אלה אל הקורס הדורש. באופן כזה מתקבל גרף מכוון שבאמצעותו נוכל לענות על שאלות כגון מהו סמסטר הלימוד המוקדם ביותר שבו ניתן ללמוד קורס נתון, או מהו משך הלימודים הקצר ביותר שבמסגרתו ניתן להשלים את לימודי התואר. נסו למשל לענות על השאלה הבאה. מהו לדעתכם סמסטר הלימוד המוקדם ביותר שבו ניתן ללמוד את הקורס מבוא לתורת החישוביות והסיבוכיות? התשובה היא סמסטר 4. נראה זאת על הגרף. הקורס במבוא לתורת החישוביות והסיבוכיות תלוי כאמור בקורס אוטומטים ושפות פורמליות ובקורס אלגוריתמים. הקורס אוטומטים ושפות פורמליות תלוי רק במבוא למדעי המחשב ובמתמטיקה בדידה. שניהם קורסים ללא תנאי קדם, כך שהוא יכול להילמד כבר בסמסטר השני. על כן הקורס בחישוביות וסיבוכיות יכול להילמד לא לפני סמסטר 3. הקורס הנדרש השני, אלגוריתמים, דורש את הקורסים באלגברה ליניארית 1, שהוא קורס ללא דרישות קדם, ומבנה נתונים ומבוא לאלגוריתמים. קורס זה יכול להילמד בסמסטר 2 לאחר הקורסים במתמטיקה בדידה ומבוא למדעי המחשב, ששניהם קורסים ללא תנאי קדם. לפיכך, מסלול התלות הזה מראה שניתן להגיע לקורס בחישוביות ובסיבוכיות לא לפני סמסטר 4. דוגמה אחרת לגרף מכוון היא הגרף המתאר את המרשתת, The World Wide Web. כאן כל אתר יתואר על ידי צומת, וקשת מכוונת מצומת אחד לשני תציין את קיומו של קישור מהאתר הראשון לשני. לדוגמה, באתר הבית של האוניברסיטה הפתוחה נוכל למצוא קישור לאתרי כל המחלקות האקדמיות באוניברסיטה. משם יש קישור לאתר הבית של המחלקה למתמטיקה ומדעי המחשב. ומשם יש קישור לאתר של מדעי המחשב. שימו לב שמהאתר האחרון קיים קישור לאחור בחזרה לאתר המחלקה למתמטיקה ומדעי המחשב. על כן, התיאור הגרפי של הקישורים הללו יהיה כדלקמן. כל קשת מכוונת מראה שקיים קישור באתר המקור לאתר היעד. שימו לב שבין שני האתרים האחרונים שבדקנו יש קשת מכוונת משני הכיוונים, משום שכל אחד מהאתרים אלה מכיל קישור לשני. דוגמאות נוספות לגרפים מכוונים הן גרפים שמתארים רשתות חברתיות. למשל, הרשת החברתית טוויטר יכולה להיות מתוארת על ידי גרף מכוון, שבו הצמתים הם משתמשים, ויש קשת מכוונת ממשתמש אחד למשתמשת שנייה, אם הראשון עוקב אחרי השנייה. שימו לב שגם את הרשת החברתית פייסבוק ניתן לתאר על ידי גרף שבו הקשתות מתארות קשרי חברות. אך משום שקשר החברות הוא סימטרי, הגרף יהיה גרף לא מכוון. דרגת צומת במקרה זה תהיה מספר חברי פייסבוק של המשתמש המתאים לאותו צומת. אני מקווה עם כך שאנו מבינים כעת מהם גרפים וכיצד ניתן להשתמש בהם על מנת למדל בעיות שונות באופן כזה שעשוי להקל על הבנתן ופתרונן. בהמשך הפרק נלמד אלגוריתמים בסיסיים לפתרון בעיות פשוטות על גרפים באמצעות מחשב. לצורך כך נצטרך ראשית כל לייצג גרף באמצעות מבנה נתונים מתאים. זה יהיה נושא היחידה הבאה. בינתיים, אתם מוזמנים לפתור להנאתכם את בעיית הצביעה על מפה מדינית של אפריקה. בהצלחה ולהתראות בהמשך.